19 שנים חלפו מאז נראו כוחות צהל במעבר רפיח. קטיל חדמת אל אינסניה פי מנטקת אל מוואסי. מן אלען מנטקת אל חדמת אל אינסניה סתמצדו. מן דיר אל בלח שמאלה וחתה בלוקת. 2360. אתמול עם פרסום הודעת חמאס על קבלת העסקה, יצאו אזרחי רפיח לחגוג. אלא שהחגיגות היו מוקדמות. The American administration and the mediators said that Hamas has to accept the ceasefire and then all the Israeli attacks and aggression on Gaza will stop. בתוך שעות, טנקים של צה"ל פרסו את דרכם בשכונות רפיח. טוב למעבר רפיח. طائرات صواريخ دبابات مدافع رشاشات لم ارى في حياتي الان انا بلغت تقريبا 69 عام قصف هذا وحضرت جميع اللي هو الحروب لم ارى حرب كهذه الحرب דיבורים על פעולה ברפיח נשמעים כבר חודשים. אתמול עם תחילת הפעילות הוקו העזתים בתדמה. עצי פילדלפי, תראו איזה יופי, דגל ישראל. בעיר רפיח התגוררו ערב המלחמה כ-200 אלף איש. היום נמצאים בה כמיליון וחצי פלסטינים, עקורים שהתקבצו אליה. בחודשים האחרונים היא נחשבה לאזור בטוח ברצועה. מאתמול זה כבר נראה אחר. למרות זאת, נראה שיש מי שנחוש להמשיך במלחמה. ננתזר التحرير وهذه المعركه باذن الله ستكون معركه التحرير. בינתיים, בצד המצרי של הגבול, נמצא הצבא המצרי במצב כוננות, מחשש לגל הפליטים הפלסטינים שעלולים להגיע למצרים. המלחמה בעזה מציבה את הסיסי במלכוד. כנראה שאין לו רגשות חמים לפלסטינים בכלל ולחמאס בפרט, וכי הוא ממש לא רוצה לראות פלסטינים מציפים את סיני. ועדם התפריטי פי שבר ואחד מן, ומנהג טלמה שקל אלאוסוס הרסיכה ללווטניית המצריה, والمحددات الرئيسيه للامن القومي منجد الى مول العالم العربي وخايف لاصيغ مصاغ של תמיחה באזתים ولو רוצה להצטייר כמי שפוגע בהם. مصر لم تغلق معبر رفح ابدا. انا يعني شفت كتير من المغالطات على ان احنا يعني مش عايزين او بنقفل المعبر. لا ده ما حصلش. נראה כי למרות זאת, בצד הישראלי, יש מי שמנסה להדק את הלולה סביב צווארה של חמאס. What happened? It is a very bad thing. We feel that we have been deceived by the American administration and the American president Joe Biden. We are angry with him.